אהלן חברים, תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. היום אני אחשוף לכם את כל תיק המניות שלי, שקיפות מלאה, כמו שאני יודע לעשות הרבה פעמים כאן בערוץ. עשינו את זה בפעם האחרונה לפני כמה חודשים, לפני לא הרבה זמן למען האמת, אבל כשהדברים uh, הולכים טוב, אז מה לעשות, זה יותר טוב שיווקית. כשהדברים הולכים פחות טוב, אני גם מראה לכם את זה, יאמר לזכותי, ואני גם מקבל על זה הרבה מאוד פרגונים, אבל קצת פחות נעים להראות את זה. מתחילת שנה הדברים הולכים בצורה ממש טובה, אז uh, בואו נסתכל את התמונת המצ לכם פה זה כמובן מה שאני עושה, זה מה שנכון עבורי, זה לא נכון עבורכם בהכרח. יכול להיות שאתם צריכים ללכת על כיוון אחר לגמרי, יכול להיות שהתחום הזה בכלל לא בשבילכם, יכול להיות שאתם, אפילו השקעה במדדים זה לא בשבילכם, התחום הזה של ההשקעות לא מיועד לכל בן אדם, אבל אם כבר הגעתם לפה כנראה שזה מעניין אתכם, אז תיתנו לי כמה דקות להסביר לכם מה קורה. עשיתי גם כמה שינויים לאחרונה, נעבור על הפוזיציות השונות ככה בקצרה, על כמעט כל מניה יש גם כמה סרטונים יותר נרחבים פה בלבד והתכנים שלי הם נועדו על מנת לבדר נטו. זה הכל. זהו. אה, כמובן לא לשכוח להירשם לערוץ אם אתם רוצים לקבל עוד סרטונים בסגנון הזה ולתת לייק לסרטון כדי לעזור לו להתקדם עוד יותר. שימו לב שהפלטפורמה שבה אני משתמש היא אקסלנס, כן? זו הפלטפורמה האמריקאית שלהם בגלל זה מבלבל כל כך הרבה אנשים, אז זה מאוד דומה לאינטראקטיב ברוקרס כי הם בעצם רוכבים על אינטראקטיב ברוקרס, אוקיי? מי שרוצה להירשם לאקסלנס זה יעזור לי מאוד ל... לא... קידום של הערוץ <coughs> וזאת תהיה תמיכה מאוד מאוד חזקה בי. אז מי שמחפש פלטפורמה להתחיל לסחור בה או להעביר את הכסף שלו מהבנק לשם, אקסלנס, יש לכם לזה לינק למטה בתיאור, אם יש לכם עוד שאלות לגבי המבצעים, מחירים וכל הדברים האלה, תפנו אליי בפרטי באינסטגרם או במייל או בוואטסאפ למי שיש ואני אה, אנסה לעזור לכם <coughs> עם הקשרים שיש לי שם. Um, זהו, בגדול, אז בואו נסתכל, uh, כמו שאתם יכולים לראות, ככה נראה תיק ההשקעות שלי, אחרי זה נסתכל על הביצועים שלו קצת בשנה האחרונה. Uh, יש בו תשע אחזקות שונות, אבל בסופו של דבר הוא מאוד מאוד ריכוזי, כי הכסף הגדול הולך לכמה פוזיציות מסוימות, ואני אשתף אתכם ככה קצת במחשבות שלי בנקודת הזמן שבה אנחנו נמצאים, באזור אמצע uh, פברואר, כן? 2024. ונקווה שהפעם הבאה שנעדכן, תמונה תהיה עוד יותר טובה ועוד יותר טובה ועוד יותר טובה, אבל אני... מניח שזה לא ירוץ כל כך מהר כמו שזה רץ ב-12 חודשים האחרונים, בגלל שאין מה לעשות. באופן טבעי, אני מניח שהדברים יתקררו, אני לא רואה הרבה מאוד מנועי צמיחה אגרסיביים בחצי שנה, שנה הקרובה לתיק שלי, כאילו הוא יכול להמשיך לעלות, אבל אני לא רואה, לא רואה אותו עושה עוד 50-60% בשנה, זה לפי דעתי כאילו הוא כבר יהיה לא בריא קצת, למרות שאני מת שזה יעשה את זה, אבל... אתם יודעים. טוב, בקיצור, בואו נתחיל מהגדול, הקטן. אז המניה במקום הראשון שלי היא מטה, ואתם בעצם יכולים לראות כמה מניות יש לי. <coughs> אתם יכולים לראות את ערך הפוזיציה בסך הכל. אז יש לי בערך 25.5 אלף דולר, ומחיר הקנייה הממוצע שלי הוא 253 דולר למניה. אני ברווח, השורה האחרונה שמופיעה פה זה בעצם רווח או הפסד. אז אני ברווח פה של 11,600 דולר. מטה uh, יש עליה מיליון סרטונים בערוץ, זו חברה שאני מאוד מאוד אוהב. גם אחרי העליות האחרונות, בהסתכלות מסוימת החברה היא לא יקרה, לפי דעתי, לפי החישובים שאני עושה. Uh, זהו בגדול, אין לי שום כוונה למכור אותה, עשיתי עליה מיליון ניתוחים, אני כל הזמן עוקב אחרי מה שהולך שם, יש לחברה יתרון תחרותי מטורף. היום בבוקר גם יצא סרטון של צוקרברג, שהוא מסביר שהמשקפיים של מטה, הקווסט, זה גם יותר זול פי שבע מאפל וגם הרבה יותר טוב. אם זה מצליח, אם הדבר הזה מצליח לתפוס אה, מסה, וזה מוצר ממש נחמד, פשוט עדיין לא כל כך ברור מה השימוש שלו, גיימינג, תקשורת, מה, מה רוצים מהחיים שלנו, אבל אם זה נהיה האייפון אה, הבא, תחשבו לאן זה עוד יכול להגיע. אבל אני לא לוקח את זה בחשבון, אני רק לא אומר לכם, אם. אה, בכל מקרה, כשאני מסתכל על התמחור הנוכחי של מטא, זה שהמניה בשיא כל הזמנים, זה לא מעניין אותי, זה לא ככה עובד את השיטה שלי, זה לא מעניין, זה לא חשוב. בגלל זה כרגע, גם אם המניה תדשדש קצת בחודשים הקרובים, זה לא מע כי גם מתפנה לי פה מלא כסף, מלא כסף אני צריך לשלם במיסים, אני צריך למצוא מקום השקעה אחר לכסף הזה, שאני לא רואה משהו אטרקטיבי יותר כרגע, אז אני לא, לא עושה את זה פשוט. כנ"ל <laughs> <laughs> uh, לגבי אמזון, אמזון היא הפוזיציה השנייה בגודל הבתיק, 114 מניות, השווי כרגע 19,400, מחיר ממוצע 121 דולר. את אמזון קניתי עם העליות שלה לאורך 2023, מה שאנחנו כאילו בדרך כלל עושים בתור משקיעים, שהם גורם לנו להפסיד הרבה מאוד כסף, זה לקנות עם הירידות. זה גם סבבה לעשות את זה. את זה עשיתי האמת יותר עם מטה, אבל הכל, כל עוד אנחנו מבינים למה הירידות האלה קרו. אם אנחנו מבצעים את הקניות באופן אוטומטי, זה עלול לגרום נזק מאוד מאוד לא נעים בתיק, וככה גם אני באופן אישי הפסדתי הרבה מאוד כסף, אז לא לעשות את זה. אמזון גם כן הולכת בכיוון מאוד יפה, עם עלייה של בערך חמש וחצי אלף דולר מבחינת רווחים <coughs> על אמזון. המניה הבאה היא מניה שהיא קצת מבלבלת אותי, מניית סטלנטיס. נכנסתי שם בצורה מאוד אגרסיבית, והדברים בינתיים הולכים די טוב, אני ברווח של 14, 13-14 אחוז, זו חברה שאין לה את האיכויות של, התלכלכתי פה איזה באסה, לא נורא, <laughs> בכל מקרה, אין לה את האיכויות של מטא ואמזון, אבל היא חברה שלפי המחקר שלי היא מאוד מאוד זולה, עשיתי עליה סרטון בדיוק לפני שבועיים שהסברתי למה אני קונה, בגדול, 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 היא נראית מאוד זולה, הסברתי שם, אני רציתי לעשות אחרי זה עוד סרטון, להביא עוד הסברים, אבל לפי דעתי עשיתי שם עבודה מספיק טובה, איזה 15 דקות של הסבר. הדיווח שלהם מגיע מחר, לפני פתיחת השוק, אם אני לא טועה, ב-15 לפברואר, אז uh, אני לא יודע אם לקחת את מה שיש לי ולצאת, כי זה לא העסק האיכותי הזה שאני רואה אותי, נרץ איתו שנים, או להיות המשקיע שאני כל הזמן ופשוט uh, להמתין עוד כמה רבעונים, אולי עוד כמה שנים, כי... זה לא שהם חברה מעולה, פשוט uh, יש להם איזשהו פער, לפי דעתי, שהוא עדיין יש עוד לאן לצמצם אותו בינם לבין ענף הרכב באופן כללי, אבל זה דילמה, זה דילמה, אני חושב שאני לא אעשה כלום, כי לא נכנסתי לעסקה הזאת בשביל, uh, לא יודע, 1,700 דולר רווח, אבל נראה, אולי אני <laughs> עוד... אולי אני עוד uh, אתחרט על זה, נראה, נראה מה נעשה. המניה הבאה בגודלה היא מניה דיסני, והעליות האחרונות שלה בחודש האחרון, אחרי הדיווח שהגיע, ספציפית בשבוע שעבר, הקפיצו את המניה. עוד יותר למקום הרביעי בגודלה בתיק שלי, שזה די מפתיע אותי, אבל זה בעיקר בזכות הרווחים. ואנחנו מחזיקים 67 מניות דיסני, שווי העסקה כרגע 7,400 דולר, מחיר ממוצע 85-86 דולר למניה. זה באמת השקעת ערך מאוד יפה, אם אתם רוצים ללמוד את זה, זה... כבר אה, ניתוח יותר מתקדם, והיום אנחנו מדברים על מניה שעולה בערך 110 דולר, מ-86, זה עלייה של בערך 30 אחוז, זה מאוד יפה, 1,600 דולר רווח, נחמד. בפרק זמן לא ארוך, האמת. סיילספורס זו חברה שיש אצלי בתיק הרבה מאוד זמן, הרבה מאוד זמן, היא בהתחלה על חלום יודע מה טוב, אבל בשנה האחרונה גם כן דווקא קפיצה. חברה עם יתרונות תחרותיים מאוד חזקים, מובלת על ידי המייסד שלה, מתומחרת עדיין בצורה מאוד סבירה, היא מדווחת יחסית בסוף בעונת הדוחות, אה, גם לא רואה כרגע... לגבי מטה, אמזון וסיילספורס, כרגע הן הכי מוגנות ממה שאני רואה בתיק שלי ולא מתלבט כרגע בכלל אם להוציא אותן מהתיק. לגבי כל השאר, אין להן חסינות, זה כל הזמן בבדיקות ובמעקב די אקטיבי. החברה הבאה זה לא בדיוק חברה, אלא תעודת סל, שכוללת בתוכה את אינווידיה ואת AMD ואת ASML ואת טאיוואן סמי קודקטר, זו תעודה מאוד איכותית שהתפוצצה בשנה האחרונה, SMH, כל הצ'יפים, כל התחום הזה של הבינה מלאכותית. טס למעלה, ואנחנו במצב שם פנטסטי. מה שכן, יש פה הרבה מאוד מניות שהתנפחו לאחרונה, וקצת מלחיץ אותי, אבל זה תעודה, זה מפוזר ממש בצורה טובה, לכן גם אם זה ידשדש טיפה כמה חודשים, אני לא אומר לא למכור פה, כי באמת זה עוקב אחרי חברות שהן נורא נורא טובות, וזה עושה את העבודה, מה שנקרא, מדד כזה חמוד, זה לא מדד, זה תעודת סל, אבל הוא כזה ממש, ממש סבבה, לא צריך לשבור את הראש, ויש פה 7,254 דולר, 36 מניות שונות, במחיר ממוצע של 126, אז אנחנו גם שם ברווח חמוד. של 2,600 דולר, לא רע. <אח> המניה הבאה זה עלי בבא שחזרה לנו לתיק, צמצמתי קצת את העסקה, אחרי הדוח המארזף שלהם בשבוע שעבר, לא יודע מה לעשות איתם, האמת, כנראה שאני אעיף אותם לאט-לאט, פשוט לא יודע למה חזרתי לזה, כאילו, מבחינה מתמטית הכל מסתדר, הכל טוב, זה אמור לעלות, זה אמור לעבוד, אבל בתכלס, עם החברה הסינית הזאת זה לא קורה, מה אני אעשה? לא עובד. כאילו, בכל שאר המניות שאני עובד באותה צורה זה עובד, עם <אח> עלי לא עובד. אז למה <אח> להת <אח> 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 מכרתי, היה לי שם 150 מניות, עכשיו אני 100, ולאט לאט אני אצא משם, כי לפי דעתי זה... זה אמור, זה אמור לעלות, כאילו מבחינת תמחור זה זול, זה חברה בסך הכל טובה, אבל לא, סין לא הולך. לא הולך כרגע, ואפשר לשים את הכסף במקומות טובים יותר אולי, או לשמור אותו, אז אופציה. עכשיו אנחנו יורדים למניות היותר בעייתיות, אז יש לנו את יוניטי, שהן גם הרבה מאוד זמן בתיק שלי, לא מצליח כזה... אני כבר לא עוקב אחריה בצורה מאוד הדוקה למען המצל, נכנסת עליה איזשהו מין מחקר מחדש, אבל העסקה הזאת הולכת לרעתנו, מחיר המניה כרגע עומד על 30 דולר פחות או יותר, 30, בין 30 ל-35, מתנדנד שם, אני קניתי בממוצע ב-55, כל הזמן הורדתי את המחיר, הורדתי את המחיר, הורדתי את המחיר, בסופו של דבר יש לי שם הפסד של בערך 40 אחוז, לא נעים, אבל יוניטי יש להם אפיקי צמיחה מעניינים לעתיד, אז ניתן להם בינתיים את הזמן, ומקסימום יש לנו פה מגן מס נחמד, אין מה לעשות, אפשר והמניה האחרונה שלנו היא אינפייז, זו חברה שהתחלתי לבנות אותה קצת לפני שהתחילה המלחמה, נראתה מאוד מעניינת, גם עלתה קצת לאחרונה, אבל עסקה מאוד מאוד קטנה, לא משפיעה יותר מדי על התיק, אז זה יכול להיות שאני אוותר עליה סתם, כי פשוט לא מעניין אותי לעקוב, כי זה מאוד מאוד קטן, וגם אם זה נגיד יכפיל את עצמו, זה לא מזיז את התיק כמעט בכלל, אז יכול להיות שאני אעשה את זה סתם, כי אני לא רואה את עצמי כרגע, לפי מה שאני יודע עכשיו, לא רואה את עצמי מגדיל את זה לכיוון ה... כאילו פי שלוש, פי ארבע ממה שזה עכשיו, לא רואה את זה כרגע, אבל נראה. בסדר, כמו שאתם יכולים לראות, להבדיל מהפעם הקודמת ששיתפתי אתכם בתיק, כמה מניות יצאו ממנו, למה הן יצאו? בגלל שלפי דעתי או שהן הגיעו לערך הוגן, או שאין שם כל יותר פוטנציאל, או שאני רואה לנכון להשקיע בהזדמנויות אחרות, וככה אני מנהל את התיק שלי בצורה יחסית אקטיבית, עם קניות ומכירות, אבל בסופו של דבר, הראייה היא לטווח ארוך, יש מניות שהן פה יותר משנה, יותר וככה זה בעצם מתנהל, כן? כל הזמן הגישה להחזיק בעסקים שאני אוהב, שאני יכול לישון איתם טוב בלילה, שאני מאמין שהעסקים האלה, בנקודה שבה אני קניתי אותם, הם מתומחרים בצורה זולה ביחס לערך ההוגן <coughs> של החברה. במיוחד ביצועים, אנחנו יכולים להסתכל על הביצועים שנה אחורה, אז התיק באמת בעלייה מאוד מאוד יפה. מהזווית הזאת נראה שהוא עלה ב-63%. מאוד יפה. ומתחילת השנה, אתם רואים בהתחלה, ב... בח... חודש הראשון או בשבועות הראשונים הוא קצת דשדש, אבל אז נכנסה עונת הדוחות והעיפה אותנו למעלה לעלייה של כמעט 16.5%. אנחנו בירידה קלה אחרי יום מסחר אדום אתמול, אבל פברואר הולך ממש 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 טוב. ממש טוב. ובגדול שנה פנטסטית. שנה באמת פנטסטית, אז השיטה עובדת. אחרי שנה מאוד מאוד קשה אנחנו חזרנו בגדול וממשיכים קדימה, ואני מקווה שגם השנה הזאת תהיה טובה. בינתיים היא מתחילה בצורה טובה, ואני מקווה שזה ימשיך ככה. זהו, אם אתם מתחברים לשיטה שבה אני עובד ורוצים ללמוד גם איך אתם יכולים לנהל את התיק שלכם, את התיק של המשפחה בצורה דומה ויש לכם את האפשרות ואתם רוצים להיכנס לשוק ההון, אתם מוזמנים ללמוד בין אם זה באחד על אחד, בין אם זה בקורס דיגיטלי, יש לי את כל השירותים האלה, בעצם כל מה שקשור לליווי בשוק ההון, ללימודים של שוק ההון. אם אתם מתחברים לגישה של השקעות ערך, השקעה בעסקים איכותיים שאנחנו מבינים במחירים שפויים, דברו איתי, אני אסביר לכם יותר על איך זה עובד, נ ובעלויות מאוד הוגנות, uh, נגיד את זה ככה. Uh, זהו חברים, אני ממש מקווה שנהנתם. כל הפרטים שדיברתי עליהם נמצאים למטה בתיאור. לא לשכוח לסמן לייק כדי שיותר אנשים ייחשפו לסרטון הזה. לא הרבה אנשים מפרסמים את מה שהם עושים, זה משהו שהוא מאוד מאוד אישי. אבל זה ככה הייחודיות של הערוץ הזה, זה שקיפות, אמינות וכל הדברים האלה. Uh, וזהו, מקווה שנהנתם. יאללה, ניפגש בסרטונים הבאים אוהב איתך ממון. להתראות.